הכבד של סוף אוגוסט, שלהי החופש הגדול, הצטרפו מהשבוע הגבלות התו הירוק המורחב. צריך להכניס את המטרפים, זה מציג, רבים אחר כך זה מעציבי אלו. זה לא נעים, בקיצור. לרבים התענוג במרכאות כפולות של לעמוד שעות בתור בשביל הבדיקה המהירה לילדים ממש לא מתאים. וזה כמובן אם זכרתם בכלל שיש תו ירוק ואיפה בדיוק הוא תקף. הגענו היום לבריכת גורדון ומאוד התאכזבנו לגלות שצריך את התו הירוק כי לא עשינו בדיקות קורונה ואז אמרו לנו שאי אפשר, אז לא שהים זה אופציה רעה, אבל עדיין היה רגע גדול של אכזבה. אז אנחנו יצאנו היום למקומות שבהם ממש לא צריך בדיקה כדי לשמח את הילדים. הנקודה הראשונה, חופי הים. לעשות בדיקות, לא צריך לעשות חיסונים, אתה נכנס, זה מרחב פתוח. אני מאמינה שאני אהיה הרבה בים. ואם נרצה משהו גדול, אז כנראה שנעשה בדיקת קורונה, אבל... אבל זה כאב ראש. כאב ראש אמיתי. אז כדי שיעל וגם אתם ואתן שם בבית תוכלו להיערך בהתאם, החלטנו להביא בפניכם את מבחן התו הירוק, ולשם כך גייסנו פאנל מומחים. תכירו, ירין, סופיה ואור. אני עכשיו שואל אתכם שאלה, בסדר? אתם אומרים לי אם צריך תו ירוק או לא צריך תו ירוק בשביל מה שאני אומר. אם אתם טועים, אתם נותנים פה טבילה במים. לבריכה, צריך תו ירוק או לא? כן. יפה, ילדים חכמים. ללכת לסופר, צריך תו ירוק? לא. אם רוצים ללכת לסרט בקולנוע, צריך תו ירוק? כן. אם רוצים ללכת לקניון? צריך. יפה, כולכם, טבילה במים, טבילה במים! אז גילינו שבשביל ללכת לקניון צריך סך הכל תו סגול, זה לא קשור לתו ירוק. אם רוצים ללכת למסעדה, צריך תו ירוק או לא צריך? כן, צריך. ואולי השאלה החשובה מכולם, בשביל ללכת לים, צריך תו ירוק או לא צריך? לא! יאללה, בואו לים! אז אחרי התבילה שלנו במימי הים התיכון, הגיע הזמן לבדוק איפה עוד בילו היום ברחבי הארץ, חופשיים מתו ירוק. בחיים לא עשיתי בדיקת קורונה ואני לא רוצה לחסות. זה בכלל כיף שיש מקומות בלי התו הירוק. הגנים והשמורות שלנו חורגו מהתו הירוק, ואכן אנשים מעדיפים לבוא ולנופש בחיק הטבע. אנחנו רואים יותר מבקרים שמגיעים ומבלים אצלנו. יותר נוח שלא צריך לעשות בדיקת קורונה ולא צריך להראות שום דבר, פשוט יוצאים החוצה, נהנים. שמחנו שלא צריך פה תו ירוק, ובאנו למרות המצב, כי זה מקום פתוח ויחסית לא צפוף פה. שבועיים נותרו לפתיחת שנת הלימודים, אם זו אכן תיפתח כמתוכנן. אני מקווה שהיא תתחיל כמו שצריך, שילדים יחזרו למסגרות. עד אז, הים, המעיינות והנחלים נראים כמו פתרונות נהדרים להורים שמעדיפים לחסוך מילדיהם את הצורך לרוץ ולהיבדק בכל יום מחדש.